יש לכם דוח. בקיצור, כיתה י', שישי בערב. אני מגיע למסיבת יום הולדת. יש כאן מלא אנשים מוזרים. פאק, איזו שווה. לונדינית, עם חזה ענק, התחפשה לדולי פרטון. נחמד להכיר. 6 שנים אחרי זה, שישי בצהריים, מגיע למסיבה מופצת אחרת. אותם אנשים מוזרים. טוב, אולי נוספו כמה פרצופים חדשים. הנה היא שוב שם. קצת פחות בלונדינית. הפעם אנחנו מדברים. יצאנו לדייט, קפה ברמת גן. אקשלי, הוא היום שלחת לי בדיוק ככה, לא בדיוק ככה. היא לא הבינה שזה דייט. דייט שני, קפה בירושלים. אתה יודע? עוד מעט כל החברים יצטרפו אלינו. היא לא הבינה שזה דייט. דייט שלישי, לקחתי אותה למעיין. היא הבינה שזה דייט. רציתי להרשים אותה. התחלתי לנגן על מפוחים. רכבתי על סוסים וטיפסתי על קירות. אפילו הכנתי שידה. נטע אפילו כתבה על זה שיר. סטנדיפ שלי יפה ומוכשר, מאמץ תחביבים ככל האפשר. בכלל, למי יש זמן לתחביבים כשאתה כל הזמן על קו ירושלים, באר שבע, תל אביב? אני מגיע, באתי להסיע, אתה היחידה, אני נשמע. עברנו לגור יחד בתל אביב. נהיה לנו קצת משעמם, אז החלטנו לקחת כלבה. קראנו לה שם בית חולים. עם הזמן גילינו שלשיבה ולפונגיס יש אהבות דומות. שתינו אוהבות טיולים ארוכים, להתבטא ללא מילים, להתענג על שוקולד. התקבלתי לעבודה סודית. נטע מתקשרת, אסור לי לענות. שלום, זה איתן, אני בדיוק מציל את העולם, תשאיר הודעה. סנדי, כתבתי עוד לכם שיר. תקשיב, כך תקועה כבר 7 שעות. לגובות מתמר, עשיתי גבות, 70 חיבורים הספקתי לבדוק. הלוואי וסונגית, יקנה לי מסוק. על כישרון של נטע אין עוררין. היא מפסלת, היא מציירת, היא שרה במקהלה. מקיבלים. בחורה כזו שווה לשמור. החלטתי להציע. קניתי את הבעל. עשיתי גבות. גם שיבה עשתה. הבאתי אותה למעיין מהדייט הראשון. היו שם מלא חבר'ה, נשארו קריוקי. יאללה, כמו לשחוט. לא מתאים. לקחתי אותה לים בתל אביב. שיבה התפוצצה לסביבנו. אחר כך נתנו לנו דוח. יש לכם דוח. בקיצור, יצאתי נישואים. היא אמרה, כן! בואי נרכב איתי על גב הקשת בענן, זה דבר אשר רציתי לעשות מזמן, אך אם לא נצליח את עצמנו. חבר'ה, מה זה הרעש הזה בין 2 ל-4?